הוא תמיד אהב באולינג ושיחק המון, עד שיום אחד הגיעה בקשה מפתיעה מהמסלול שלידו. מאז השתנו חייו וחייהם. הוא מאמן אותם לספיישל אולימפיקס, והם גם מלמדים אותו דבר או שניים על החיים ועל עצמו. מיקי רייס הוא ישראלי 10. הכל התחיל באחד מימי השני, לפני 10 שנים, שהלכתי לי בבאולינג בהרצליה ושמעתי קריאה מאחד המסלולים. אפשר לעזור פה? הסתובבתי ואז ראיתי קבוצה של כ10 שחקנים, רובם עם תסמונת דאון. ניגשתי אליהם ללא היסוס והתחלתי לעזור להם. חד 2 להרים את היד, בסדר? יופי. בבקשה, בבקשה, תן לו! ראית? זה הכל! אחרי 10 דקות הבנתי שקרה לי משהו מאוד מיוחד. תקשרתי אותם בצורה בלתי רגילה. מה אתה? מה? ואז המדריך פנה אליי ושאל אותי, אתה מוכן להמשיך לעזור לנו? אמרתי לו, בוודאי. שמי מיקי רייס, אני בן 59, אב ל4 ילדים, גר בחולון. אני מאמן באולינג לבעלי צרכים מיוחדים. תזכור, יד ישרה. יאללה, סע. אחרי חודשיים אימון, פנו אליי מעיריית הרצליה, אם אני יכול לקבל עוד קבוצה אחת לבאולינג. אמרתי להם בוודאי. הגיעה קבוצה של 20 שחקנים. לאחר הקבוצה הזאת פנו אליי מניצן תל אביב, ולאחרונה קיבלתי קבוצה של מניצן הרצליה, והתחלתי לאמן, והיום אני עם 4 קבוצות. כל הכבוד, יופי. ההצלחה של מיקי באימון הקבוצות הביאה גם למינויו למאמן נבחרת הבאולינג לקראת הספיישל אולימפיקס. ביוני הוא ייסע איתה ליוון, לאולימפיאדה המיוחדת שתהיה באתונה. הבאולינג נותן להם כספורט דברים מדהימים. א', הם מפעילים את הגוף, קואורדינציה, ידיים, גפיים, ראש. וואו! יד! כל הכבוד! ובעיקר מבחינה חברתית הם מתגבשים והם יוצרים חברה מגובשת ונהדרת, שגם מעבר לבאולינג הם באים ונפגשים ומתמודדים, ונוצרה משפחה מאוד מאוד גדולה. לאחרונה קיבלתי קבוצה של חירשים אילמים. חד 2. אני מלמד אותם באולינג, והם מלמדים אותי שפת הסימנים. מה זה? מה זה? אני מתקשר איתם נהדר, הם גם אמרו לי שהם מבינים אותי, אני גם משתדל לעבוד עם השפתיים, שהם קוראים שפתיים, ואני לומד הרבה מאוד את שפת הסימנים. אני רוצה בעתיד גם ללכת לקורס ולתקשר איתם בצורה טובה יותר. מה זה הדבר הזה? מה זה? לעבוד עם אנשים עם בעלי צרכים מיוחדים, אתה חייב לעבוד אך ורק עם הלב. אין פה שום נושא של אגו, של שכל, רק עם רגש, להבין, להקשיב. אני מקבל ורואה שאני בן אדם אחר לגמרי. אני פשוט מתעצם ממחזור למחזור, מאימון לאימון. זהו, זה טוב, זה טוב, תראה זה יום. הילדים אוהבים אותו אהבה עזה, והחיבור הוא נפלא, ויש לנו הרבה פעמים בעיות ואינטריגות בין הילדים. מיד הוא פותר את כל הבעיות, אם זה אהבות נכזבות, עם כל מיני דברים. הנוכחות שלו הוא מרגיע, הוא אוסף אותם, הוא מקבל אותם. בן אדם אוהב וחברותי, והוא תורם לי המון בתחום הבאולינג. אם אני לא זורקת נכון, אז הוא אומר לי, תזוזי קצת לפה, תזוזי קצת לשם. החיים שלי השתנו, הפרופורציות שלי לחיים השתנו לגמרי, ההבנה שלי. קודם כל הכרתי אותי, שבעבר לא ידעתי מי אני, ודרך אותם ילדים, דרך אותה עבודה, דרך אותה התנדבות, אני הכרתי מיקי אחר. מיקי אחר שהוא הרבה יותר סבלן, עם הרבה יותר חמלה, עם הרבה יותר אהבה, עם הרבה יותר הענקה. זה הדבר המדהים שקרה לי כתוצאה מהעבודה הזאת.